אנחנו בכניסה למצדה, שעה 4 לפנות בוקר, והמסה הגדולה של האופנועים בדרך. אפשר לראות אותם כאילו בכביש גישה. אפשר לראות זה מרחוק, את הטור המטורף הזה של האורות. עוד מעט הם יפנו לכביש גישה של מצדה, ובגלל שזה הכניסה היחידה, אז בעצם כל המסה המטורפת הזאת של 2,500 אופנועים פשוט נכנסת דוך בכביש הקטן הזה. אפשר לראות במרחק, ממש, לא יודעת אם הטלפון טיפש אם צריך לתפוס את זה, אבל אפשר לראות במרחק את המסה הרצינית באמת. נחש אורות הזה מדהים כל שנה מחדש. גם זה שזה הולך וגדל כל שנה. לדעתי זה כבר הגיע לפיק שלו, מבחינת הכמות האנשים, אבל באמת שאי אפשר לדעת. יותר ויותר קטנועים גם מקבלים את האומץ במרכאות לעשות את זה. עם 125 והכל. וזה נשמע כמו קבוצה של... זה קסטום, בטח. כן, זה motherfucking קסטום. סופר ספורט. ועוד מעט המסה הגדולה מתחילה כבר להגיע. אני לא יודעת אם רואים את זה ככה, אבל... הנה זה מתחיל. פנסי. פעם ראשונה שאנחנו מגיעים לחניון ריק. זה די מוזר. במיוחד לאור עובדה ששנה שעברה בכלל הגענו. רק סיימנו את סדום ערד כשמשהו התחילה לעלות. אז הגענו למצב שבו פשוט לא היה איפה לחנות. כל המגרש, כל הכיכר, כל הכביש שעולה למסעדה עם מפוצצים חרוצים. זה כבר נהיה מטורף. זה חניון טובוסים, כן. אם אופנועים צריכים לאוטו, כנראה שיש מהם באמת מסה רצינית. מדהים. זהו, שנה ראשונה שאני באמת חלק מזה באופן עצמי. הייתה רכיבה מצוינת. היה כיף היסטרי. כשאתה מורכב זה עשוי להיות משעמם, אבל כשאתה רוכב זה אדיר. התלהבות ממצדה חזרה בבום היסטרי. הנה נחש אורות יפה מתקרב. אז אני אעשה שנייה הפסקה עם הדיבורים נשמע כמו רכבת. זה מדהים אותי איך כאילו אפשר לראות יותר ויותר אופנועים שפשוט מכסים את כל השלדה בלדים. נראים כמו איזה גוסט ריידר, משהו מטורף לגמרי. והמון רכבים השנה, המון רכבים השנה. זה מוזר. כאילו מרגיש לא במקום. אבל בסדר, אנשים שמוכנים לעשות את זה ברכב, שזה הרבה פחות מרגש. אז בוא נגיד, מגיע להם יותר כל הכבוד מאשר תמיהה. בואו נגוון קצת הנוף. זה המגרש. האורות המוזרים זה כל החבר'ה עם הלדים. הנה עוד נחש חדש. מבינה הדבר ידעו לזהות את האופנועים מפריץ למנוע שלהם. שזה לא כזה חוכמה, כי יש כאלה שבאמת שלהם צליל כל כך אופייני.
בינתיים רואים על הכביש הראשי במרכאות עוד איזה טור שמתקרב. תוכלים לעשות איזה סרטון של 10 דקות. לאט לאט החניון מתמלא, אבל המסה הגדולה עוד לפנינו. הקטע הכי מגניב שכאילו בשיא ההגעה, אז זה טור פשוט אינסופי. פשוט they keep on coming. זה לא נגמר. ומה שאני רואה עכשיו עומד להגיע. טור די יפה. או שזה אותו אחר שעושים סיבובים בתוך המגרש. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. השנה התכנון שלנו הרבה יותר מוצלח. כל הלוגיסטיקה שלנו הרבה יותר מוצלחת. הנסיעה דרך 90 היא כאילו, היא לא פחות כיפית, ממש לא פחות כיפית. והיא דווקא, היא יוצאת יותר טובה כי היא יותר קולעת. כאילו זה כן נסיעה ארוכה, זה נסיעה של לא יודעת, 2.5 3. אז זה כן נותן את החוויה הזאת. גם כביש 90 אחרי שבו הוא כבר התחיל להקיף את ים המלח, אז הוא גם פתלתל והוא מעניין והוא מגניב. מבחינת דוס של כביש מפותל, הוא נותן את זה. וזה דרך סדום מרד, זה סתם חרדות, זה סתם היסטריה. ולמה שאני כרוכבת חדשה, על אופנוע חדש, יחסית צריכה את כל השיט הזה. לא רוצה שסופר ספורטי ועקפו אותי בתוך הנתיב על 180 קמ"ש, לא מתאים. ובצדק, ככה אנחנו נוסעים דרך כביש 90 בסבבה שלנו. כמעט בלי אנשים. הם הקבוצת הריאלניקים שלנו, שהם סבבה לגמרי, חבר'ה ממש מגניבים. חיכו לנו בכל צומת, והיה להם די ויותר לחכות, כי כשיש לך שיירה של רוכבים חדשים, שעושים את זה בחצי מהמהירות במקרה הטוב, אז אני מניחה שהם ישבו והספיקו לעשות איזה סיגריה או 2 עד שהגענו בכל קטשאפ. נחש. המון רכבים. What the fuck? אוקיי, זה נשמע כמו מסוק. הקסטום הזה נשמע כמו מסוק. וואו, ממש כמו מסוק. אלוהים אדירים. כל אופנוע יש אופי. כל אופנוע יש את הצליל מנוע המגניב שלו. אלוהים אדירים. נשמע כמו פתיחת דשא. רחוק יש עוד בסה. אני חושבת שבפלאפון דביל הזה אפילו אפשר לראות את זה בקטנה. אבל כדי שזה לא יהיה סרטון ארוך מדי, נראה לי אני אעשה הפסקה. ונחזור לשדר כשתגיע מסה יותר מרשימה. למרות שזה נראה כאילו עכשיו מגיע איזה משהו מעניין. ניתן לזה צ'אנס. נראה די מנומנם. נם נם.
אני מסתכלת איך חיילים פה, גם החבר'ה במחסום וגם החבר'ה כאילו תכלס במצדה. ובינינו, אם כבר לעשות שמירות, דקה כאילו בחג בזרק כזה, במצדה. כך מגניב לראות איזה 2,500 אופנועים חולפים על פניך אחד אחרי השני. לילה לבן מטורף כזה. שזה הדרך הכי טובה בעולם להעביר שמירה. מעניין מה יש בדוכן האוכל הזה. נבדוק אחר כך. רכב אופנוע. רכב אופנוע, רכב. כמו הבדיחה המטופשת של הגשש. איך אפשר לדעת אם זה רכב או... זה הגרר. ריק? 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 אתה ריק? לא, אתה לא ריק. כבר יש עליך... what the fuck? זה שני קטנועים. זה לא נראה כמו הגרר, אבל... סתם עגלה. נו, איפה כולם? אני בעיקר מברכת על הרוח אקראית. ממש נעימה. על אחת כמה וכמה בידיעה שמרגע שהשמש תזרח, יהיה פה כל כך חם. זה כל כך יפה לראות את זה כזה, האורות בחושך. מה שכן, ייאמר לזכותו של סדום ערד, שרואים את האורות בלם האדומים שהם יחד מוקרנים מאיזה כמה עשרות טובות של אופנים, זה באמת מדהים. לא יודעת למה, אבל אורות קדמיים פחות יפים מהאחורים. מסה ספורטיבית כלשהי. לפחות המוביל ביניהם, אני לא יודעת מה שם. נשמע מתאמץ משהו. איזה בזבוז של אופנוע, טוב. פנסי שמנסי. מישהו בא לעשות פוזות עם יגואר. אני חושבת שזה יגואר. אם יש לך כסף ליגואר, כנראה שיש לך כסף לאופנוע, אז what the fuck. באמת נחתוך את זה לשני חלקים, כי זה כבר נהיה מופרע לגמרי הרבע שעה הזאת. יאללה, סוף חלק א'.